ראינו אותו. מאז המקרה, מלחיץ. זה השעה פחות או יותר שמוציאים אותו. אני קשה לי, אתה לא מבין איך קשה לי. זוכרת את הקוד שלו? הדלת פתוחה. נעלו את זה. זה אכן. כבר חודש שאפרת וירון עושים הכל כדי שלא לעבור כאן. קשה לי ממש. אני מביאה את הילדה לחטיבה לכאן, ואני כל יום הבטן מתהפכת לי. פשוט חלום בלהות. זו שכונה קטנה, רק כמה מטרים מפרידים בין הבית שלהם לגן טולי. להביא את הילד למקום שחשב שמצאת את הכי טוב בשבילו, וזה הכי גרוע בשבילו. זה לא... אפרת עובדת בבית הספר הסמוך. עדיין מנסה להבין איך לא שמעה ולא ראתה דבר דרך הגדר הדקה שמפרידה בין המבנים. פה זה הפרוטו, צד שני זה התנוקיה. פה הייתה רוחמה ונירית, המתעללות הראשיות. המגלשה הצהובה, המנהרה והבימבות, הכל קפא במקום ביום שבו זה התפוצץ. פעם חשבו שכך נראה גן עדן לילדים. היום זה המפלצתון של טולי, כך הם קוראים לו. בשבילי? גן הזוועות. אני אגיד את המילה הכי גסה. פשוט כמו גטו. פשוט כמו גטו. ככה הוא גם נראה, גם סגור. אחרי מעשים כאלה שהתרחשו במקום הזה, פשוט אני גם לא יכול להסתכל עליו. אני פשוט גם לא יכול להסתכל עליו. אני נזכר בכל... עולים לי, הכל עולה לי, הכל עולה לי. זה שואה. סתירות. הילדים שלנו עברו שואה. פרשת ההתעללות בגן ברמלה היא מהקשות שנראו כאן בהיקפה ובאכזריותה. מצלמות האבטחה ברחבי הגן תיעדו את הסיוט הגדול ביותר של כל הורה, ואיש לא יודע מתי זה התחיל. שבע סייעות בגן, רוחמה סעד, נירית שווייד, חני צצשווילי, אורלי שרגני, בטי זיתון, קלודין מאיר, ענבר דוניו ובעלי המשפחתון ליטל ומשה ברסי נעצרו בחודש שעבר בחשד להתעללות ב-20 פעוטות בני חצי שנה עד 3. כתב האישום שהוגש השבוע מתאר איך פעלו בשיטתיות, בתוך קשר שתיקה מבעית, יום יום, שעה שעה. הן סתרו, הביסו את הפעוטות באוכל, בעטו, חבטו, גררו, ריססו את עיניהם בחומר ניקוי, ותוך כדי צחקו באכזריות. די במבט קצר לעבר הגוף הקטן שמתאבן, כדי להבין את מימדי הזוועה שהתחוללה מאחורי הדלת הסגורה, רחוק כל כך, מהמציאות שאותה הקפידו לצייר להורים. שלחו לנו מלא תמונות שהילדים נהנים. משחקים. תמונות שהילד שלך עם חיוך בחיים שלי, מתוק שלי. כאילו, תמונות שאת אומרת, איזה כיף. איזה כיף שהילד שלי ככה מאושר, ואת בראש שקט, ואני עובדת פה. כדור כדור. היום אני מודה על הקורונה, שהוא היה איתי בבית גם אחרי, ואני מודה על זה שימי שישי לא שלחתי אותו, ויום חופשי שלי לא שלחתי אותו, כי אני יודעת שמנעתי ממנו קצת סבל. שיקה לאבא, חיבוק לאבא. זה האושר הכי גדול בעולם. הימים חולפים, אבל השעון שלהם עצר מלכת בסוף חודש יוני. עבורם זה יוני השחור. האישום הראשון הוא כבר מככב, הבן שלי. נאשמת 3 ניסתה להאכיל בכפית את א' אשר ישב בטרמפולינה. א' הזיז את הכפית בידו, והאוכל נשפך על הסינר. נאשמת 3 נקטע את פניו של א' באגרסיביות, תלשה את הסינר, אחזה בכפות ידיו של א' משכה אותו מהטרמפולינה והניחה אותו בחוזקה על המזרון. שמים להם חיתול על הפנים ובחוזקה מוחצים להם, כי ככה הוא אוהב, ככה היה רשום. הוא אוהב, מנערים אותם. על הבן שלי היה רשום ש... כדי להעיר אותו, זרקו עליו בובה מפלסטיק. האבסת תינוקות, לפתוח להם את הפה בכוח. ואחר כך הוא לא בולע, אז פשוט הופכים את הטרמפולינה 180 מעלות עד שהראש שלו נוגע במזרן. הם הכירו את צוות הגן היכרות אישית ארוכת שנים. סמכו עליהם. חלק מהאשמה שאני נושאת היום זה כאילו הילד שלי הבין שאימא
לוקחת אותו למקום הזה, זה בסדר, ככה צריך, ככה זה העולם. חינכו אותו ככה. בבית אתה מקבל חום ואהבה, בגן זה מה שקורה. איך אפשר לפגוע בדבר כזה? זה אושר, אושר, הילד הזה, אושר. שתי שיניים. שלום. בברכה. הגעתי לגנונה? נכון. הייתי שמחה לשמוע פרטים על הגן, קודם כל אם יש מקום ו... לאיזה גיל? גיל 2 ו-4 חודשים. בעוד 3 ימים, 1 בספטמבר. חגית ומרטין, הוריו של רייש, עדיין מחפשים גן חדש. רק חודש עבר, והטראומה טריה, אז זה לא ממש פשוט. האם יש מצלמות עם גישה להורים בגן? לא. זו שאלת השאלות. שלום. הגעתי לגן כוכבים. יש לכם מצלמות בגן? כן. עם גישה להורים? כן. את תוכלי לחזור אליי, אולי היא מתפנה מקום? כן. בשבועות שקדמו לחשיפת הפרשה, רייש בן השנה וחצי הפך אלים, סבל מהפרעות בשינה ומדלקות עיניים. עם השבועות הילד הפך להיות יותר אלים. בהתחלה זה היה מצחיק, חשבנו שזה מצחיק, הוא היה זורק דברים, צעצועים, כבדים, במטרה לפגוע. וצוחק, מצחיק אותו, כואב, איה, כואב. וצוחק. הוא מאוד חכם, הוא ידע להיכנס לגן, בחיוך ובצהלה, כי אם הוא היה נכנס בבכי, מי יודע מה היה קורה לו, שהיו סוגרים את הדלת. גם מרטין וחגית לא האמינו שרוחמה בעלת המוניטין קשורה לכל זה. רוחמה הייתה סוג של אגדה בשכונה של קריית האומנים. היא הייתה האמא המטפלת של כולם. משבוע לשבוע העניינים רק הפכו להיות יותר ויותר גרועים. לא הייתי יכולה לקחת אותו אפילו לגינה, לשחק, מפחד שהוא יפגע בילדים אחרים. את הקיץ הזה לא ישכחו. המשפחות מפורקות, מקדישות כל רגע לניהול המאבק, חלקם החליפו עבודה או הפסיקו. מאז שוחררו המתעללות למעצר בית, הם מגיעים לכל מקום מסתור שאליו נמלטו. אני נשבעתי לבן שלי. כל עוד שאני עומד על הרגליים, כל החיים אני ארדוף אותו, ומנוחה של שנייה אחת אני לא אתן. העיקר היא פחדה, ואכלה לנו את הראש על הקורונה. לא נחלה, כן. רק לכסף דאגה. אבל לאכול כל ילד עם אותה כפית וצלחת, זה בסדר. הקורונה ככה לא תגיע. ולהדביק חצי גן בפה והטלפיים זה גם בסדר. ולדחוס להם אוכל ולעשות להם נזק בוושת זה גם בסדר. המשפחה שלו, הבת שלי בטיפולים! 24/7, הבת שלי בטיפולים! 3 דברים שקרו השבוע גרמו להם להבין עד כמה חשוב להמשיך ולהיאבק. גנים נוספים ברמת גן ובחולון הצטרפו למעגל הנפגעים. המטפלת המתעללת ציפי דוד תשב רק שנה בכלא, וכרמל מעודה ביקשה אישור לחזור ולעבוד. רגע לפני 1 בספטמבר, אבות מ4 גנים מדברים איתנו על מה שהפך למכת מדינה ומה זה עשה להם. סיוטים ובכי נפשי. חוסר אמון בהכל. בצלקת לכל החיים. כרמל מעודה ולירז נתן הם כאילו פתחו פה משהו מאוד קיצוני. משהו שלא ראו פה במדינה. אני אמרתי לאשתי ש... אנחנו נרשום רק לגן עם מצלמות אונליין. כרגע ההחלטה היא לחכות, עד אחרי החגים לפחות, ו... וגם, רק תנאים עם פיקוח או שלנו או מצלמות אונליין. ובתוך הגיהנום שעובר עליהם נמצאה גם תקווה. למי שלא מזהה, האיש שמחלק קרטיבים הוא ראש עיריית רמלה, מיכאל וידל. בשבועיים האחרונים הפך ביתו הפרטי לגן עבור ילדי המשפחתון של טולי. מהיום הראשון שזה קרה, אז אני נרתמתי בכל הכוח והנחיתי את כל המנגנון העירוני לעשות הכל לסייע להם. זה מקרה באמת משבר, שמעתי את ההורים, כאב לי הלב, מקרים חריגים ביותר שמזעזעים כל בן אנוש. כמה דקות זה יקח לי? ואמרתי, אנחנו מקימים חממה של שבועיים בבית שלי. נעשה להם את כל הפעילויות שהם צריכים, ניתן להם הרבה חום ואהבה. בבוקר אנחנו מקבלים אותם,
עושים להם יצירות, משחקים כאן על המזרנים, עושים להם ארוחת בוקר, גם ארוחת צהריים. הבית שלי הפך לחממה אחת גדולה, וכיף להם, והם נהנים. אספנו אותם, חיבקנו אותם, זה המינימום שאני יכולה לתת, את החום והאהבה ואת הבית שלי כמובן. בסיפור הזה אין שני צדדים. גם המדינה עוד לא טיפלה באנישה ובחקיקה. ועדיין, שאלה אחת תישאר פתוחה לעולם. למה? לצערנו יש פה עוד כיסאות שיש בהם סימני שאלה. מי יהיה הבא בתור? המסר הכי חשוב כאן זה שכולם צריכים עכשיו, וגם אם יש ספק הכי קטן, לכו תבדקו, לכו תפנו למצלמות. אין כלום. מצוין. בדיוק, אין לא נעים, אין מחברה של אשתי, אין כלום, אין שום דבר, אין פחד מזה שאולי יום למחרת, בגלל שאתה תבקש ממנה, אז אולי תתנהג לילד שלך לא יפה. ואל תגידו, לי זה לא יקרה, כי גם אני אמרתי, לי זה לא יקרה, וזה קרה לי.